שכל המציאות היא אחד. במילים פשוטות. אז קודם כל נחזור לשאלה. אתה שואל איך אפשר להוכיח במילים פשוטות, כן, שכל המציאות היא אחת. כן. אז קודם כל, כעיקרון, לא שואלים איך אתה יכול להוכיח, שואלים האם אתה יכול להוכיח. האם אתה יכול להוכיח. והשאלה, במקום לשאול גם האם אתה יכול להוכיח, תשאל האם זה בכלל ככה. כאילו, אני אומר, כעיקרון, מנם שואל, האם משהו, נגיד, איך עושים את זה דבר? תשאל, נגיד, אני אומר, איך אני יכול להיות מאושר? אבל לפני שאתה שואל איך אני יכול להיות מאושר, תשאל, האם אני יכול להיות מאושר? כי אנשים עכשיו קופצים, וכבר שואלים, רגע, ואיך אני יכול לעשות? זה מי מה שאתה יכול לעשות? תשאל בכלל, האם אפשר הדבר? עכשיו, בוא נלך על הנושא של איך אני יכול להוכיח, במילים פשוטות, שהכל אחד. והתשובה האמיתית היא שאני לא יכול להוכיח. ואני אסביר לך גם את העניין. אם הייתי יכול להוכיח לך שהכל אחד, זה אומר שזה לא נכון. למה? כל דבר שאפשר להוכיח אותו הוא לא נכון. מה זאת אומרת? מה זה נקרא דבר נכון? יש, מה זה נקרא אמת? בן אדם מחפש את האמת. אמת פירושו, התיאור של המציאות. יש מציאות, אנחנו מתארים אותה, התיאור של המציאות. עכשיו, כל אחד, מלא אנשים רצים, אני יש לי את האמת, אז אתה אומר לו, טוב, מי אמר שהאמת אצלך? הוא אומר, בוא אני אוכיח לך שהאמת אצלי, אוקיי? עכשיו, כל מי שיכול להוכיח שהאמת שלו אצלו, זה אומר שהאמת לא אצלו. למה? כי אם האמת נשענת על הוכחות, אז היא לא מספיק אמת. זאת אומרת, אם נגיד שעכשיו אני אוכיח לך שהכל אחד, למה זה עדיין לא יהיה מספיק אמיתי? כי הידיעה שלך שהכל אחד היא מבוססת על הוכחות והיא לא נובעת מעצמה. לדוגמה, אף אחד לא צריך להוכיח לך שאתה קיים, נכון? אף אחד לא צריך להוכיח לך שיש עולם. זה לא מישהו בא אמר, בוא אני אוכיח לך שיש עולם. למרות שאולי כן הוכיחו לך, כי גרמו לך להרגיש שיש ואז חשבת שיש. אבל בעיקרון, כל דבר שצריך להוכיח אותו הוא לא מספיק חזק, כי הוא תלוי בהוכחה. זאת אומרת, אם אני אוכיח לך שהכל אחד, אתה אחר כך תסתפק האם ההוכחה עצמה נכונה? איך אני יכול להוכיח לך שהכל אחד? אני יכול להביא לך איזה טיעון לוגי, איזה מהלך לוגי, שהמסקנה הסופית שלו תהיה הכל אחד. אבל נניח שאני אתן לך איזה מהלך לוגי, שהמסקנה הסופית שלו תהיה שהכל אחד, אז זה לא מוכח. זה עדיין לא מוכח. למה? כי אי אפשר להוכיח שהלוגיקה עצמה נכונה. זאת אומרת שפה האמת בעצם הופכת להיות תלויה. בדיוק. למה? תסביר. כי אם בעצם אתה מוכיח משהו, אז האמת תלויה בהוכחה. נכון. וכל עוד אתה מגדיר משהו ומלשון גדר, זה כבר לא האמת. כן. אתה מגדיר, זה גדר, כן. תלוי, מוכח. עכשיו, יש הבדל בין להוכיח ולהסביר? כן. מה ההבדל? כי להסביר לך מה האמת, אני יכול להסביר לך. להוכיח לך, אני לא יכול להוכיח אז לך. אז אתה יכול להסביר לי שהמציאות היא אחד? כן. תכף כן, אבל בוא נחדד עוד יותר את העניין. יש בעולם שלנו הרבה חוכמולוגים שמוכיחים לך מה האמת. מוכיחים, בוא אני אוכיח לך שהאמת היא ככה, ואז עושים לך איזה קושיות, ואז מוכיחים איזו רעיון. עכשיו נוכיח לך שמשהו מסוים. עכשיו כולם טועים. למה הם טועים? כי הדבר היחיד שהם לא יכולים להוכיח זה שהלוגיקה נכונה. אתה יכול לומר שאנחנו חיים לפי הלוגיקה, אתה יכול לומר שאנחנו לא מכירים דבר אחר, אבל אתה לא יכול להוכיח שהלוגיקה היא אבסולוטית. נכון? ולכן כל הוכחה לוגית היא לא מספיק אמיתית. לא משנה. עכשיו נלך יותר מזה. גם אפילו אם השכל שלנו לא יכול לחשוב על משהו, זה עדיין לא אומר שזה לא יכול להיות. כי רק השכל אולי מוגבל. זה לא מוכיח שזה באמת ככה. זאת אומרת, לכן גם אם אני אוכיח לך, אין לזה משמעות, כי תמיד בלב של האדם יהיה ספק, אולי השכל טועה. אולי יש תפיסת מציאות אחרת שבה הלוגיקה הפוכה. לכן אין שום משמעות להוכחה. מה כן יש משמעות? יש משמעות להבנה. מה זאת הבנה? קודם כל, לפני השאלה של הבנה, השאלה היא אחרת. אוקיי, אם אי אפשר להוכיח את האמת, אז האם בכלל יש אמת? כי היא לא אובייקטיבית, כי... זאת אומרת, לפני האם בכלל אפשר להוכיח, או איך אפשר להגיע לאמת אובייקטיבית, השאלה בכלל, האם יש דבר כזה אמת אובייקטיבית? מה זאת אומרת? כי אם אמרנו שכל דבר שתלוי בהוכחה לוגית הוא לא אובייקטיבי, כי תמיד הוא תלוי במשהו אחר, ואז אתה תמיד יכול להגיד, רגע, אולי הוא לא מספיק נכון, אז השאלה היא בכלל אם יש דבר כזה אמת אובייקטיבית. כאילו, אז מה יכול להיות אובייקטיבי? הרי כל מסקנה שנגיע אליה, נוכל להגיד אולי השכל טועה. נכון? אני אומר כזה דבר. אמרנו שכל דבר שנוכיח אותו, הוא לא מוכח בעצם. כי אתה לא יכול להוכיח שהלוגיקה נכונה. אז אני אומר לכאורה, צריך לשאול שאלה,
בהנחה שזה נכון מה שאמרתי עכשיו, אז האם בכלל אפשר להגיע לאמת האובייקטיבית? נגיד שהכל אחד זה אמת אובייקטיבית, אתה שאלת איך אפשר להבין שהכל אחד, יכולים להוכיח להבין, איך אפשר להבין שהכל אחד. אני אומר לכאורה, שום דבר אי אפשר להבין אותו באופן מוחלט, כי כל דבר שתבין אותו, תמיד נוכל להגיד רגע, ומי אמר שהוא נכון? מי אמר שהשכל נכון? כי זה תמיד יהיה סובייקטיבי. והשאלה היא בכלל, האם קיימת אמת אובייקטיבית? לפני איך אפשר להגיע אליי? בכלל, האם תיאורטית כאילו בן אדם יכול לתפוס דבר שיהיה אובייקטיבי? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. כל זמן שיש לו הדבר הפך, הוא לא מוחלט. מה זאת אומרת? לדוגמה, נגיד שנוכיח שהכל אחד. אני אגלה לך סוד, אני יכול להוכיח לך שלא כל אחד. קודם כל, זה לא קשה להוכיח שלא הכל אחד. מה הוכחה שלא הכל אחד? מזה שצריך להוכיח שהכל אחד. אם הכל היה אחד, לא היית צריך להוכיח שהכל אחד. נגיד, תסתכל על היד. האם אתה אומר לי, תוכיח לי שהיד הזאת והיד הזאת הם אחד? לא, יש פה יד אחת, נכון? נראית, אם זה, למה אתה לא אומר לי, תוכיח לי שהיד הזאת היא אחת עם היד הזאת? מה זאת אומרת? כאילו, ברור, זה אחד. כאילו, איפה, מה זאת אומרת? אתה אפילו לא מבין את השאלה בכלל, נכון? לא. יפה. כי זה אחד. כי יש פה יד אחת. מה זאת אומרת, תוכיח לי שזה אחד? זה אחד. מה, אתה רואה פה שתי ידיים? כן, אחד. זה כמו שאני אגיד לך, אתה יודע, יש פה עכשיו עוד יד שהיא נמצאת בדיוק באותו מקום, בדיוק באותה צורה, בדיוק באותו דבר. ואני אוכיח לך שזה אחד. מה? כאילו, מה אתה מדבר? כי זה אחד. כשזה אחד, אז זה אחד. כשאתה אומר לי, תוכיח לי שזה אחד, פירושו שיש לא אחד. כי אם הכל היה אחד, לא היה צריך להוכיח שזה אחד. זאת בעצם ההוכחה שלא כל אחד. עצם זה שיש שאלה. אז בעצם הכל אחד ולא אחד? חכה, קודם כל צריך להבין שמוכח שלא הכל אחד. עצם זה שיש שאלה, זה הוכחה שלא הכל אחד. כי אם הכל היה אחד, מאיפה, איך יש שאלה בכלל? אבל הכל בעצם מבוסס על ידי הבנה שהכל הוא אחד. עכשיו אם נגיד יש מוכח שהכל לא אחד, אז בעצם זה נורא מבלבל. קודם כל השאלה זה מה האמת. מבלבל או לא מבלבל, השאלה מה האמת. אני אומר על העיקרון, יש הרבה חוכמולוגים שאומרים שהכל אחד. כל אחד, הכל אחד, מה הכל אחד? אם הכל היה אחד, לא היית צריך להגיד שזה אחד. ההוכחה שזה לא אחד, שעצם יש תומך שזה אחד. אף אחד לא בא לקיר ואומר, אתה יודע, הקיר הזה הוא קיר. אומרים, לא, השולחן הזה הוא קיר. זאת אומרת, שזה שניים, אתה צריך להגיד שזה אחד. אבל אם זה אחד, אף אחד לא אומר על אחד שהוא אחד. כדור לשניים מתחיל, נראית, אם זה באמת היה אחד, לא הייתה בכלל צריך להגיד שהוא אחד. לכן, זה לא באמת הכל אחד. אתה שואל, תראה לי שהכל אחד, לא באמת הכל אחד. מי אומר בכלל שהכל אחד? בעצם, עצם ההגדרה שזה אחד, בעצם זה היא עצמה שגויה. קודם כל, ההוכחה עצמה שגויה. השורש זה אחד. אנחנו עושים את השניים האלה, נגיעה שכן הכל אחד. ההבנה שיש גם אחד וגם שניים בזמנים. ואפשר להגיע להבנה הזאת נוספת. עכשיו רגע, שנייה. כן, עכשיו תראה, קודם כל, כעיקרון, לא הכל אחד. כי אם הכל היה אחד, לא היה צריך להגיד שהכל אחד. לא היה מה להגיד בכלל. אם הכל היה אחד, יפה. יש שאלה. כן. כל מה שיש עליו בעצם דיבור זה שאלה. נכון. עצם, עכשיו, יותר מזה, עצם זה שמה ההוכחה שלא הכל אחד? כי אתה יכול לחשוב האם הכל אחד? זאת אומרת, מה אתה שואל? אתה אומר, תראה לי שהכל אחד, זאת אומרת שאפשר לחשוב שלא הכל אחד. אז אם קיים לזה הפך, אז זה לא מוחלט. יש מציאות שיש בתוכה מחשבה שהכל אחד ומחשבה שלא הכל אחד. אז בעצם זה אחד ולא אחד. נכון. שזה שתיים. נכון. שזה, לא, אבל זה שניים, אבל שהם כאחד. אני תכף אסביר את הנקודה, אבל קודם כל צריך להבין. מי שאומר שהכל אחד, הוא טועה. למה הוא טועה? כי בעצם יש פה יותר מזה. כי בעצם זה שאתה אומר שהכל אחד, אתה בעצם אומר שלא הכל אחד. למה? כשאת אומר שהכל אחד, אתה אומר, וואלה, הגעתי לאחדות, בעצם טעית. למה טעית? כי באחדות, אין הבדל בין אחדות לנפרדות. אם אתה חושב שהגעת, אז לא הגעת. כי אם אתה אומר, הגעתי, פירושו שיש אצלך הבדל בין מה שהיה קודם לעכשיו, אז עוד לא הגעת. אם אתה אומר, עכשיו הבנתי שהכל אחד, אז אתה עדיין טועה, כי אתה כאילו אומר שיש הבדל במה שחשבת לפני לעכשיו. כשאת אומר, אתה יודע מה האמת? האמת היא שהכל אחד. יפה, זה שקר. למה זה שקר? כי כשאתה אומר, האמת היא שהכל אחד, זה עצמו סותר את האחדות. כי אם הכל אחד, למה אתה צריך להגיד שהכל אחד? כי כשאתה אומר הכל אחד, אתה בעצם אומר, זה לא נפרד. נכון? כשאתה אומר, תדע לך שזה אחד.
בעצם אתה שולל את הנפרדות. אז אתה, אז בעצם ההגדרה של האחדות יוצרת עוד נפרדות. נפרדות, נכון, אז בעצם לא עשינו בזה כלום. לכן עצם הגדרת האחדות היא עצמה נפרדות. זה כמו שמישהו לאחרונה שלח לי איזה תודה שבזכותי הוא הבין שהכל טוב. אז אמרתי לו, אז לא הבנת. למה? כי אם הבנת שהכל טוב, אז עוד לא הבנת, כי אתה עדיין עושה הפרדה בין להבין שהכל טוב, לבין להבין שהכל רע, לבין להבין שיש טוב ורע, לדוגמה. אם